שלום לכם וערב טוב, אתם על ערב ערב, אני מאיה רכלין, אנחנו מיד נמשיך עם העדכונים מבית הנשיא, כאשר מגיעים ראשי המפלגות, תכף הנציגים של יש עתיד, מצד ההמלצות הזה יימשך, במקביל למסע ומתן הקואליציוני נהיה עם העדכונים האלה, ונשמע בפעם הראשונה את מה שאומרת איילת שקד ליערה שפירה, אחרי שהיא נשארה מתחת לאחוז החסימה, מיד הצצה לרעיון הראשון שלה. ילדה בת 10 שהותקפה לפני שנתיים בביתה, השם בתקיפה, בן 19, קיבל 5 שנות מאסר במסגרת עסקת טיעון, אבא שלה מיד יהיה איתנו כאן. ונדבר גם עם דיוויד ברוזה, הוא חגג 40 שנה לאלבום שהפך אותו להיות האיש עם הגיטרה, ועכשיו מתכוון גם לחזור למקור, לספרדית. ערב ערב, בואו נתחיל. שוב שלום לכם, לפני שנחזור אל מצד ההמלצות בבית הנשיא, אנחנו עם האיום שמשגר היום שר הביטחון גנץ, אולי נוכל לראות אותו על המסך, ישראל יכולה לתקוף באיראן, כך הוא אומר, הדברים המלאים, לישראל יש את היכולת להפעיל ולפעול באיראן, אני מעריך שנתניהו יהיה שקול במצב כזה, התעוזה האיראנית צפויה לקבל בוסט כתוצאה מהקשרים עם רוסיה, והמאבק בין המעצמות, הדברים האלה נאמרים, כשבמקביל לאיומים אומרי חיים, אנחנו שומעים גם על תקיפה הלילה בגבול בין עיראק וסוריה. כן. ועדיין לא ברור מה בדיוק הממדים של הנזק של התקיפה הזאת. נכון. תראי, קודם כל צריך להגיד, לא ברור מה הממדים ולא ברור כמה הרוגים, ויש דיבור כזה או אחר, בין השאר על 14 הרוגים, יש שמדברים על יותר מ-20 הרוגים. אנחנו מדברים על תקיפה שכפי הנראה בוצעה לעבר שיירה של מכליות דלק. יש מי שטוען שבתוך השיירה הזאת גם היו אמל"ח, היו אמצעי לחימה למעשה שהובילו האיראנים מאיראן, דרך עיראק, דרך סוריה ובהמשך גם ללבנון וחיזבאללה. האתר שזה מתרחש בו הוא אלבוקמל, אולי נוכל לראות את המפה על המסך. אלבוקמל, אזור שהוא נתיב הברחה מוכר של האיראנים שמשתמשים דרך המיליציות שלהם שם לעבר סוריה ובהמשך, כמו שאמרתי, גם... הנה אנחנו רואים כאן... כן, הנה המפה, אלבוקמל, הצד הסורי, אלקאם, הצד העיראקי, ושם זאת הנקודה. וזה מה שאני רוצה להגיד בעצם, שזה מקום שאנחנו מכירים שהרבה פעמים יש שם תקיפות, שמייחסים אותן הרבה פעמים לארצות הברית, לקואליציה בהובלת ארצות הברית במלחמה בדאש. לפעמים יש שם שיח על תקיפה של טיירן מז'הול, של מטוסים שהם ככה אלמונים, לא ברור מי הם. והיום יש מי שמייחס באופן ישיר, ערוץ המיידין הלבנוני, מקורב עם חיזבאללה, מזוהה עם חיזבאללה, מייחס באופן ישיר את התקיפה הזאת לישראל. אני רוצה להשמיע לך את הדברים שנאמרים שם, הנה. أكدت مصادر ميدانية للميادين أن إسرائيل تقف وراء الاعتداء بالمسيرات على معبر القائم الحدودي بين العراق وسوريا. المصادر أوضحت أن المسيرات استهدفت فريجين للنفط ولم تسجل خسائر بشرية. כן, רק נגיד לסיום, את יודעת, אנחנו פה בחילופי שלטון, אבל ככה על פי פרסומים זרים לפחות, נראה שהשלטון לכאורה כאן ממשיך לעבוד ולפעול נגד ההתבססות הזאת של איראן והשלוחות שלה בסוריה, אבל גם בעיראק ולמעשה בכל האזור, גם בדרך ללבנון. כשרואי שרון פרשננו לענייני צבא, ראינו את ההזהרה הזאת של גנץ, את האיום שלו, ישראל יכולה, מסוגלת לתקוף באיראן. אז יש כאן כמה סימני שאלה שעולים באותה הצהרה, בטח כשאנחנו רואים מה קרה אתמול בלילה בגבול. ישראל מסוגלת לתקוף באיראן, בוודאי שהיא מסוגלת. השאלה היא מסוגלת להשמיד את מתקני הגרעין באיראן, כלומר, מה תהיה התוצאה של אותה תקיפה? על זה יש סימן שאלה, יש על זה חילוקי גרסאות. אין לי את התשובה חד משמעית להגיד לך, יכולה מחר להשמיד או לא להשמיד. כנראה שזה לא כל כך חד משמעי, ולכן ישראל פועלת בשנה האחרונה כדי לחדש את התוכניות המבצעיות. זה עניינים של תקציבים, זה עניינים של הרבה מאוד אימונים, הרבה מאוד חימושים. והתקיפות שמיוחסות לישראל בסוריה, או לעתים רחוקות ראינו גם כאלה באיראן, זה לא קשור לממשלה כזאת או ממשלה אחרת, זה מערכה שישראל מנהלת כבר כמה שנים, היא נמשכה בלי קשר לאיזה ממשלה יושבת מהזהות של אותה ממשלה, והפעם ראינו את זה על הציר היבשתי, הציר הזה שמגיע מאיראן דרך עיראק לסוריה, כי בחודשים האחרונים בעיקר נתקענו בהברחות נשק דרך הציר האווירי, כלומר במטוסים. עכשיו יכול להיות שהאיראנים ניצלו, אולי רצו לנצל אולי את החורף, אולי עניינים של ערפל. בכל אופן, לפי הפרסומים שם, ישראל תקפה הלילה בגבול עיראק. וכשאנחנו רואים את הדברים שאומר היום גנץ, בתדרוך לכתבים הוא מדבר גם על ההתחזקות האיראנית, בטח על היחסים שאנחנו רואים, אותה מכירת מלטים
וההתערבות של איראן במערכה באוקראינה, האם זה איזשהו game changer מבחינת ישראל? לא game changer. אני חושב שקודם כל כל העולם מסתכל על המערכה הזאת ולומד. יש דברים שאפשר ללמוד כי הם קשורים לתורת לחימה, ליכולות, להפתעות חדשות. שבוודאי הכל גם מודיעין גלוי, את כל התמונות רצות בעולם, ובצבאות העולם יושבים ומנתחים מה נכון ומה לא נכון, אבל יש דברים שהם מתאימים למתווה שם, והם לא מתאימים, והם לא מתאימים למלחמה שעלולה לפרוץ כאן בישראל. אז נגיד, שמענו כל מיני דיווחים על כלי מלחמה שנופלים בשני הצדדים, וישר זה עובר, ומנסים לעשות הנדסה לאחור, ולנסות להבין מה הם בדיוק המלטים האיראנים שהם העבירו לרוסיה ואז נפלו באוקראינה, והאם המלטים האלה הועברו עכשיו למערב, ואולי גם ישראל יום אחד תצליח, או מצליחה, או הצליחה, אנחנו לא יודעים. זה ברור שכולם מסתכלים וכולם מנסים להפיק לקחים מהלחימה הזאת שם. ובינתיים גם היום בלילה מתיחות כאן בארץ, כשפלסטינים יורים לעבר מתפללים בכניסה לקבר יוסף, כך נראות התמונות מהלילה. איתי בלומנטל, בקבוצה הזאת שנכנסה, היו גם כמה חברי כנסת מיועדים. נכון, מאיה, ערב טוב. נכון, כוחות של צה"ל יפתחו הלילה כניסה מצומצמת לקבר יוסף בשכם, כניסה שתואמה עם צה"ל, ומי שהוביל אותה זה המועצה האזורית שומרון, ואליה הצטרפו 8 חברי כנסת וחברי כנסת לעתיד. אנחנו יכולים לראות כרגע שנכנסו למקום, אנחנו יכולים למנות מספר חברי כנסת כמו שיקלי, כמו ניסים וטורי, ומהרבה מאוד מפלגות, ליכוד, עוצמה יהודית, ציונות דתית וגם מהליכוד. בסופו של דבר, בזמן של הכניסה של הכוחות בשכם, התפתחה הפרת סדר של עשרות פלסטינים שהשליחו אבנים בקבוקי תבערה, ובמהלך הכניסה חמושים הגיעו למקום וירו לעבר כוחות צה"ל. אחד מאותם חמושים, נער פלסטיני, גם ניסה להפעיל מטען מאולתר, הוא נורה על ידי כוח צה"ל. בסך הכל הפלסטינים דיווחו באירוע על הרוג אחד, עוד 3 פצועים ועוד עשרות שנפגעו משאיפת עשן. האירוע הזה הסתיים ללא נפגעים ישראלים. ונגיד, כל האירוע הזה בקבר יוסף בשכם מגיע אחרי שבצה"ל החזירו את השגרה לשכם, פתחו את כל המחסונים אחרי ירידה בכוחו של גובה האריות, כאשר חלק ממפקדי הארגון חוסלו וחלק בחר להסגיר את עצמו לידי הרשות הפלסטינית. איתי בלומנטל, תודה רבה לך, רועי שרון. כשאנחנו רואים את התמונות האלה, כמו שאיתי אמר, הייתה איזושהי תחושה שאולי אפשר לראות ירידה בכוננות, או שאנחנו עוד ממש רחוקים מסוף האירוע, למרות שגובה האריות מתפרק, עוד אין טעם אפילו להתחיל לסכם או לחפש ירידות כאלה ואחרות. סיכומים כאלה עושים תמיד בדיעבד, ואז יהיה אפשר להגיד, אולי בעצם בתחילת חודש נובמבר, או בעצם כבר למעשה בסוף חודש ספטמבר או תחילת אוקטובר, זה היה הסוף של הגל טרור. אבל בוודאי שעכשיו זה מוקדם, כי עוד חצי שעה או עוד יומיים יכול להיות חלילה איזה פיגוע ירי קשה. שצריך להגיד, זה נמשך כל הזמן, יש עימותים, יש כניסות של חיילים, נכון, נשכם אבל לג'נין. כן, אבל עכשיו פיגועי ירי שהיו מזוהים עם גובה הראיות, שהיה כאלה עשרות לפני חודשיים, בתוך חודש, שם ראינו באמת ירידה דרמטית, ירידה כמעט לאפס. עדיין יש את שני המחבלים מגובה הראיות, אלה שביצעו את הפיגוע ירי שבו נהרג לוחם בסיירת גבעתי, עידו ברוך, הם עדיין חופשיים, הם עוד לא נתפסו, ולכן מוקדם אפילו להספיד את הארגון הזה, את גובה הראיות, כי עדיין שניים מבחיריו, עם דם על הידיים, עדיין מסתובבים באופן חופשי. סביר להניח שצה"ל ושב"כ יגיעו אליהם מתישהו, אבל בינתיים הם מצליחים להתחבא. אבל ביחס לגל טרור, אז קודם כל הוא באמת התמקד, הכוננות מתמקדת באזור שכם, גם שם צה"ל צמצם קצת את הכוחות שלו מתוך הבנה שקצת ירדנו במדרגה, אבל עדיין בשטחי יהודה ושומרון כן יש דריכות גבוהה. ואנחנו רואים שבכל מקרה, אנחנו רואים את הכניסה הזאת של חברי כנסת לעתיד, או חברי כנסת שכבר נמצאים בקבר יוסף היום בלילה. גם שאלה כמה העיתוי הזה הוא מתאים כשהמתיחות עדיין גבוהה. קודם כל, צה"ל מחליט אם לאשר כניסות מתואמות לתוך קבר יוסף לפי פרמטרים ביטחוניים. כבר היו כמה פעמים בשנה האחרונה שצהל אמר כמה שעות או יום, יומיים לפני זה, לא מתאים עכשיו, לא תהיה כניסה, אז שמענו קצת מחאות וזה, ובסופו של דבר מכבדים גם הגורמי הראשי המתיישבים שם, מכבדים את ההחלטות של הצבא ולא מתווכחים מעבר למחאה המקובלת. אז עכשיו, אם צה"ל, אני חושב שאם אתמול האלוף או משהו כזה היה אתמול, אומר שיש כרגע מתיחות וזה מסכן את הכוחות וזה מסכן את המתנחלים או את הח"כים המיועדים,
אני חושב שלא היו, לא היו מאפשרים את הכניסה הזאת, מכך שהכניסה הזאת כן אושרה, אפשר להניח ש... אני באמת קשה לי למתוח כאן ביקורת על מישהו פה במערכת הביטחון, כי אני לא חושב שהם היו מסכנים, לוקחים סיכונים מיותרים, בגלל שמדובר בחברי כנסת לעתיד. ועוד שתי מילים שלך, רואי, על ההחלטה של צהל להרוס את ביתו של המחבל שרצח את נועל עזר. כן, כמו כל מחבל שמבצע פיגוע קטלני, גם הבית של המחבל הזה הוא הדירה, אני לא יודע בדיוק באיזה מתווה הוא גר, אם הוא גר בבניין דירות או בבית פרטי, אבל זה מתחיל הליך כזה, ואז כן. מגיע, יש להם אפשרות להגיש עתירה, עירור לבית משפט. בסופו של דבר אנחנו רואים כל כמה שבועות או כל כמה חודשים, צהל מגיע ובסוף הורס את בתי המחבלים, באופן שהמשפט מאפשר להרוס אותם. רואי שרון, תודה רבה. גם עמרי חיים, תודה רבה גם לך. כבר עכשיו הפסקה קצרה של שתי דקות, ומיד אחריה נהיה בבית הנשיא, עם המשך מצד ההמלצות בדקות האלה גם... נציגי יש עתיד מוסרים את ההמלצה שלהם. וגם אבא של בת ה-10 שהותקפה מינית בביתם יגיב כאן על עונש המאסר שנגזר על התוקף. התחזית בחסות. צמודים לשירותים? יש פתרון מתקדם ויעיל לשלפוחית רגיזה. הרופא המטפל לרשותכם. מחסני חשמל ומחלקת עודפים ענקית. חדש ב-DCT, עיר הייצוא והבילוי של ישראל. תחזית בחסות. צמודים לשירותים? יש פתרון מתקדם ויעיל לשלפוחית רגיזה. הרופא המטפל לרשותכם. מחסני חשמל ומחלקת עודפים ענקית. חדש ב-DCT, עיר הייצוא והבילוי של ישראל. ייגול! רק מגיע על שמח! היי, טוב שבאת, טוב שבאת. היי, טוב שבאת. המפקדת, מיד אחרי חדשות הערב. תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. התוכנית בחסות... ברוכים הבאים למתחם העסקים החדש, גב ים רעננה, כוכבית 3354. יש ביטוח רכב, ויש ביטוח רכב של ליברה. ליברה, ככה משנים סדרי ביטוח. חלית, נפצעת, המומחים שלנו רואים אותך. המשפחה מתרחבת גם לאחוזת פריימן ראשון לציון. יש גם דירה לדוגמה, אחוזת פריימן מקבוצת חמאמי. דיבני סנטר, המרכז לעיצוב כל הבית. שלוש, שתיים, אחת, נגמרו השיניים? הגיע הזמן לדוקטור בלן. זה ירוק! סופר קריל אקו ללא VOC, לאוויר נקי יותר בבית. טמבור. המוזיאון הישראלי במרכז רבין פתוח חינם, 2-10 בנובמבר. בני 65 ומעלה ואוכלוסיות בסיכון, שימו לב, החורף הזה צפויה תחלואה מעורבת של שפעת וקורונה. מחלות אלו מסוכנות בעבורכם ועלולות להביא לאשפוז ולסכן חיים. אל תחכו. גשו לקופת החולים שלכם לקבל חיסון נגד קורונה המותאם לווריאנט האומיקרון וחיסון נגד השפעת העונתית. שימו לב, בכמה מהמרפאות אפשר לקבל את שני החיסונים בביקור אחד. בני 65 ומעלה ואוכלוסיות בסיכון. קבעו תור לחיסון בקופת החולים עוד היום. לא מחכים לגל. מתחסנים ושומרים על הבריאות. חזרנו לבית הנשיא, שם ברגעים אלה מדברים הנציגים של יש עתיד במצד ההמלצות. סולימן, אין שם יותר מדי הפתעות.
לא, כצפוי כמובן נציגי יש עתיד בראשות השרה ברביבאי ממליצים על יושב ראש מפלגתם, יאיר לפיד לראשות הממשלה, אבל כמובן אין לו את המספרים כדי לקבל את המנדט, כי בנוסף ליש עתיד גם אולי העבודה ימליצו עליו וזהו. שאר חבריו לגוש לא ממליצים על יאיר לפיד, וזה מספר הרבה על היחסים ביניהם. אבל קודם לכן הגיעו נציגי המפלגה הגדולה ביותר, הליכוד, הגיעו לכאן יריב לוין, המקורב ביותר לראש הממשלה המיועד בנימין נתניהו, מירי רגב, אלי כהן, והתפתח ביניהם שיח ודברים עם הנשיא. בואי נראה מה היה, איך זה נשמע בפנים, ואז נדבר על זה אחר כך. מתחילים בסבב ההתייעצויות שמטיל עליי החוק. יש כאן תופעה של הפחדה של הציבור, ומניסיון לערער על דין הבוחר. הפחדה של הציבור שאנשים חושבים שאנחנו הולכים כאן, חברים, אנחנו לא באנו לשרוף את הסמים, באנו למלא אותם. כן, אז הדברים האלה נאמרים, ובינתיים אנחנו רואים שגם יש עתיד ממליצים על יאיר לפיד. כמו שזה נראה הלאה, אין שום הפתעות שמחכות. כן, רק נגיד מאיה, זה חלק קטן מוויכוח מאוד מנומס שהתפתח בפנים. מנומס. בין נציגי הליכוד לנשיא יצחק הרצוג. מנומס יחסית, נקרא לזה ככה, אבל הייתה התעכבות מעניינת על עניין המשפט, פסקת ההתגברות וכולי, כאשר באמת התפתחו שם דין ודברים מה יהיה, ונציגי הליכוד אמרו בצורה חד משמעית, אנחנו קיבלנו את המנדט מהעם כדי להחליט, ואנחנו נחליט בנושאים שהבטחנו אותם במהלך הקמפיין. אבל הגיעו לכאן מאיה ממש מאחוריי נציגי הליכוד. שאלתי למשל את יריב לוין, האם נתניהו מעכב את פסקת ההתגברות להכניס אותה לתוך המסע ומתן הקואליציוני? הוא התחמק בצורה אלגנטית מהתשובה, אבל אמר אנחנו קיבלנו את המנדט כדי להחליט, וזה אחד הדברים. למירי רגב מאיה היה, איך להגיד את זה, מאוד חשוב לדבר על הייצוג הנשי בתוך הקואליציה, בגלל הביקורת שהשמיע אותה גם נשיא המדינה, שמספר האנשים בקואליציה הולך לצמצם, כמובן גם לא יהיו דרוזים וגם נציגי העדה האתיופית. מירי רגב הרגיעה, אמרה אני בפנים, זה חשוב לליכוד, בואי נראה איך יצליחו לממש את זה. סולימאן מסוודה, תודה רבה לך, אולי עוד נחזור לעדכונים בהמשך, אבל בינתיים ברקע הדיווחים על כך שהנשיא הרצוג פועל להקמת ממשלת אחדות, הוא מקבל היום את תוצאות הבחירות ומבטיח שאין לו שום כוונה או שום ניסיון להתערב. אין זה סוד שתמיד האמנתי ועוד איני מאמין באחדות. אך בניגוד לפרסומים, לא פעלתי ואינני פועל בדחיפה להקמתה של ממשלה כזו או אחרת, ואינני עוסק בהרכבה או בגודלה. אני משאיר את המלאכה הזו למערכת הפוליטית ולה בלבד. מצטרפת אלינו עכשיו יועצת שמכירה את הנשיא טוב מאוד, נילי רייכמן, ערב טוב לך. ערב טוב, מאיה. עבדת עם הנשיא הרצוג על הקמפיין שלו לנשיאות, אמרת במספר הזדמנויות שהוא מאמין בחיבורים לא אפשריים, לדעתך הוא לא יוותר על הרעיון הזה של ממשלת אחדות? הרעיון הוא, גם אם הוא שומר אותו בוודאי, הוא צריך להיות ממומש בידי אחרים, ולכן במובן הזה נדמה לי שההחלטה לא בידיו, הוא כמובן יוכל, אם יבחר לעשות זאת, ללחוץ או להפעיל ככה את כל כובד משקלו הנשיאותי אל מול הגורמים הרלוונטיים, הדמויות הפוליטיות, אבל אני, ממה שאני מרגישה ככה מהשטח, נדמה לי שיותר מכל דבר אחר, התחושה היא שהימין ניצח, אז בואו ניתן לימין להקים ממשלה ולשלוט. דיברתם על המעמד הזה שהוא נמצא בו עכשיו בפעם הראשונה, הוא התכונן לזה במהלך הקמפיין? במהלך הקמפיין לא, כי אז היה נראה שמוקמת ממשלה ובאמת יוצאים מכל הפלונטר הפוליטי הזה, אי אפשר היה כמובן לדעת לך מה זמן. ודאי אירוע כזה שהוא אירוע של המלצות הסיעות לפני הנשיא, זה אירוע שהוא חלק מתפקידו, הנשיא ריבלין עשה את זה יותר מדי פעמים אני חושבת, בדרך כלל הנשיא עושה את זה פעם או פעמיים במהלך כהונתו. ודאי שזה אירוע מרגש, זה גם הזדמנות לדבר עם כל הנבחרים החדשים, אני מניחה שיגיעו לבית הנשיא גם המון נבחרים שזו הפעם הראשונה שהם בסוג כזה של מעמד, אבל מעבר לכל הטקסיות, הטקסטים צפויים, ההמלצות הסופיות צפויות, ובאופן טבעי גם התוצר של התהליך הזה, זאת אומרת, המלטלת המנדט הראשון על בנימין נתניהו היא כמובן צפויה ומובנת מאליה, ולכן גם ראינו את המסע ומתן הקואליציוני בעצם מתחיל גם עם בשיחות לא רשמיות. עד כמה הנשיא יכול להרשות לעצמו להיות פוליטי אם בכלל בשלב כזה?
הוא בכלל לא יכול להיות פוליטי. זו האמת. הנשיא, קודם כל, הוא נמצא במעמד שהוא אמור להיות מעל הפוליטיקה. כאשר המערכת הפוליטית נקלעת למשבר, הנשיא בשבתו כמבוגר האחראי של המערכת הציבורית, בעצם יכול לנסות לייצר פתרונות אחרים, כפי שעשה אגב אביו של יצחק הרצוג, חיים הרצוג, כשהיה הנשיא החמישי של מדינת ישראל, ולכן בוודאי זו מורשת שהוא מביא איתו מבית אבא, תרתי משמע, גם בית הנשיא היה בית מגוריו, מגוריהם של הוריו, אבל אני חושבת שבסיבוב הזה, כאשר הכרעה כל כך ברורה, אין מקום בכלל לדבר למעשה מן הסוג הזה, וגם הערכה היא שלא יהיה מעשה כזה, במקרים שבהם זה באמת צמוד 60-60 ואין הכרעה ציבורית, שם בהחלט יש לנשיא שיקול דעת, החוק מתיר בידיו את הסמכות ואת שיקול הדעת הבלעדי להחליט על מי תוטל מלאכת הרכבת הממשלה. את חושבת שאולי הניסיון של נתניהו, כמו שמדווח, להוריד מהשולחן את פסקת ההתגברות, את הרפורמות העקרוניות בנוגע למערכת המשפט, האם זה קשור באיזשהו מובן לשיח מול הנשיא הרצוג בשלב ההתחלתי הזה? אני לא חושבת. נתניהו יודע היטב שמה שאתה לא עושה בחודשים הראשונים לכהונתך, כאשר הממשלה עדיין מלוכדת ומאוחדת מאוד, כבר לא תעשה במהלך הקדנציה הזו. ברגע שהשרים וחברי הקואליציה מתחילים להרגיש שכבר הגלגלים זזים והכל טוב, כל אחד מהם בוודאי בממשלה שהיא צרה, יכול לבוא בדרישות ובעצם לערער את יציבות הקואליציה. זאת אומרת שאם הוא רוצה להשלים עכשיו כמה שיותר דברים, את הרפורמה הזאת שהוא מרגיש שהוא חייב למצביעים, למה בעצם הוא מנסה להוריד אותה משולחן המסע ומתן? הציבור רוצה קודם כל לקבל את מה שהבטיחו לו, מיידית, אם הוא לא יקבל, יזכרו את זה בוודאי לחובתו של נתניהו מצד אחד. ומצד שני, לציבור יש זיכרון קצר, ואם לאחר המהלכים האלה, שהם מהלכים הרבה יותר בריוניים כלפי המערכת, הוא פתאום יהיה זה שרוצה להיות אבי האומה מלכדה ומחברה מחדש, אז פחות נזכור לו כביכול בריאתו את אותם מהלכים דורסנים כלפי מערכת המשפט. ולכן הוא מעדיף להיפטר מהחלקים ששנויים במחלוקת במדיניות שהוא עומד ליישם דווקא בראשית הקדנציה שלו שתקום. רק צריך לזכור שזה לא באמת יהיה ממשלת נתניהו השישית, אלא הרבה יותר ממשלת בן גביר הראשונה. נילי רייכמן, יועצת לאסטרטגיה ציבורית, תודה רבה לך על הדברים. תודה מאיה, תודה רבה. יערה שפירה, יש המלצות, שזה מסודר, מנומס, ויש גם מסע ומתן קואליציוני שנמשך כל הזמן. למעשה זה במקביל, כן? ההמלצות הנשיא מן אירוע טקסיק כזה, שאנחנו כבר יודעים מה תהיה התוצאה שלו, ובמקביל כבר נערך המסע ומתן הקואליציוני. שגם שם אנחנו יודעות מה תהיה התוצאה, תהיה ממשלה, השאלה היא איזו ממשלה ועל איזה עקרונות. כן, מעניין. חלוקת תפקידים, את השותפות הקואליציוניות לפחות זה די מעניין. תראי, במקור, שוב, דיברנו הרבה על הרצון של נתניהו להגיע למין מסמך מאוד מאוד מצומצם ולא להסכים בעצם כלום עד השבעת הממשלה ולהשביע אותה ביום רביעי. השותפים כן רוצים להכניס, מסכימים שיהיה מסמך מצומצם, שלא יהיה ככה עשרות עמודים כמו בממשלות נתניהו הקודמות בהסכמים הקואליציוניים, אבל כן יש דברים שחשוב לכולם שיהיו, אפילו בראשי פרקים. נראה שיש הסכמה מהפגישות האלה, היו שתי פגישות, אחת עם גפני וגולדקנופ שנייה עם סמוטריץ', אגב, גפני וגולדקנופ ביחד, זה גם מעניין, פעם ראשונה. אני כן חושבת שיש הסכמה מסתמנת, את יודעת, הכל ברמת המסתמן על פסקת התגברות ברוב של 61. זה דבר שכבר נראה שמתכנסים לתוכו, ונראה שזה יהיה כן בהסכמים האלה, הגם שיהיו מצומצמים, והגם שיהיה בראשי פרקים, שלא יהיה כתוב בדיוק מה ואיך ועד איזה תאריך. נראה שזה בפנים, חלוקת תיקים עדיין במחלוקת, רבים על האוצר, בין דרעי לסמוטריץ', רבים על התיקים הבכירים, יישארו אחר כך לריב גם בתוך הליכוד, אחרי שיסכמו עם השותפות. ויש מספיק תיקים לכולם. את היום מדברת עם מי שמאוד רצתה להיות חלק מהמגעים האלה, מאוד רצתה להיות חלק מהקואליציה הזאת, ונשארה בחוץ, איילת שקד. איילת שקד בראיון ראשון אחרי היוודא תוצאות הבחירות, סוג של מכה על חטא, וגם אני רוצה להראות לך את הקטע הזה שבו היא מנסה להסביר מדוע בכל זאת רצה עד הסוף כשידעה שרוב הסיכויים שהיא לא עוברת. בואי תשמעי את זה. מהליכוד נאמר לי בימים האחרונים שהם מאוד רוצים שנרוץ, זאת אומרת הרצון של הליכוד התלכד עם הרצון שלי ושל חברי הרשימה לעמוד במילה שלנו ולרוץ עד הסוף, והם גם התחייבו לומר פומבית שאם חס וחליל הגוש הימין לא יקבל 61, שזו הייתה בקשה שלהם גם, שנרוץ עד הסוף, שלא תיפול עלינו אשמה או משהו. הליכוד זה יריב לוין? כן, דיברתי עם יריב. ויריב אמר לך, רוצי? יריב לא יכול להגיד לי לרוץ. יריב אמר, אם את מחליטה לרוץ, מבחינתנו, מבחינת גוש הימין, זו החלטה טובה, נכונה, ואנחנו שמחים בה. מי יריב לוין? לא נמסרה תגובה. מאוד מעניין לשמוע, אם וכאשר תהיה כזאת, כי באמת הם הכחישו את הדברים האלה עד עכשיו.
ובינתיים יערה, אחד הדברים שכנראה אין עליהם שום ספק, זה הביטול של המס על הכלים החד פעמים ועל המשקאות הממותקים. היום בקלמן ליברמן מנסים אסף וקלמן להבין מחבר הכנסת מאיר פרוש, למה בעצם חשוב להם כל כך לבטל את המס על המשקאות הממותקים, והנה התשובה. מה הסיפור שלכם עם המשקאות הממותקים? אוקיי, אז בוא, יכולת לשאול את זה לפני הבחירות. עכשיו אנחנו חושבים שזה כבר לא יהיה, זה לא משנה לך. אם לך לא ידוע, והציבור שלנו יודע וכואב לו, וזה פוגע בו, ואנחנו נרצה ודאי לשנות את מה שעשו. לך תדע, אולי ליברמן קיבל מתוך 200 החלטות אחת נכונה וחשובה. אתה יודע מה, אני לא חושב שאני צריך להכין את הדיבור על מה שעשו נגדנו, אבל למה אני רוצה לבטל את זה? מאיר פרוש, למה כל קשה לך? למה קשה לכם הנושא הזה? אתה יכול לבוא לנושא אחר? למה? וזה נמשך ונמשך. זה, כן, זה היה יותר ארוך בשידור, נכון? השלב שלה, כן. תראי, אבל בואי רגע ניתן את עמדתם באופן שבו פרוש מאיזושהי סיבה לא רצה לתת אותה בשידור. אומרים, או לפחות התזה של המפלגות החרדיות של יהדות התורה, אומרת, אוקיי, זה נעשה כהתרסה נגדנו, ולכן אנחנו רוצים להחזיר את הגלגל, וחוץ מזה אנחנו יותר נפגעים, כי זה מגיע למשפחות גדולות, כי זה צורכי הבריאות כאן לא משתכללים עם העובדה שזה מהלך שנעשה התרסה, וכן הלאה וכן הלאה. על כל פנים, את השורה התחתונה יש לנו, כן, זה הולך להתבטל. זה הולך להתבטל על אף אזהרות ובקשות של רופאים רבים בכירים במשרד הבריאות. יערה שפירה, תודה רבה לך. בבחירות האלה הנציגים הדרוזים נדחקו למקומות לא ריאליים, ובכנסת הבאה הולך להיות כנראה נציג דרוזי אחד. הערב במוסף כל ישראל לרן זינגר ורעדה לי יוצאים לבדוק את הפער בין המקום בחברה ובבית המחוקקים. הנה קטע קצר. רק לחשוב שאין דרוזי שיכול לדבר בשם העידה בכנסת, זה הרג אותי. רציתי שיכנסו עוד דרוזים לכנסת. אני רציתי שאלי סלאלחה יהיה חבר כנסת, רציתי שאקרם יהיה חבר כנסת. מנה ופינה, מה הכוונה? שאקרם הוא מאיתנו ומכם. אני אחד מהחבר'ה, אני גדלתי כאן, אנשים מכירים אותי, אני שרתי את האוכלוסייה כאן בהרבה תפקידים, ולכן אני אחד מהחבר'ה שמוכר לכל אזרח. 13,000 הקולות שהביא אקרם חסון מהעדה שלו לא סייעו לו בסופו של דבר, והמחנה הממלכתי נכנסה לכנסת בלי שני הנציגים הדרוזים שלה. חסון במקום ה-16 ומופיד מרעי ב-19. ריאד, בכנסת הנוכחית רק חבר כנסת דרוזי אחד, חמד עמאר. כמה זה נושא השיחה אצלכם היום ברחוב הדרוזי? להגיד לך שהדרוזים בנו סוכות אבילים והכריזו על 7 ימי אבל, זה ממש לא שמה. תבין איראן, כשחוק הלאום עבר בכנסת, היו 3 ח"כים דרוזים בקואליציה. עכשיו ממשלת בנט, 3 ח"כים דרוזים בקואליציה, מה הם עשו? היה פעם אחת שאיימו להפיל את הממשלה כדי להביא הישג אחד לדרוזים, הם לא עשו זאת. וכמו תמיד, ב-28 לפני חדשות הערב, הנה גיא זוהר מהצד השני. שלומות, תודה שבאתם, כי רצינו לספר לכם שבבחירות האחרונות השוויון בין הגושים נשמר. כולם אומרים את זה, נכון? היום התחילה לעלות איזה תזה שהמספרים קרובים. אבל המספרים קרובים, א', אם אתה מחבר, אנשים שקוראים לרוצחי חיילים לוחמי חופש. הם משייכים את מצביעי בלד לגוש שלהם. בדיוק. מי שייך את המפלגות הערביות מלכתחילה לגוש הזה? זה פער. וגם נחגוג עם עוד אמירה שחוזרת הרבה פעמים, שנים, על מפלגת העבודה. העבודה שבעדיפי דעתי סיימה את תפקידה ההיסטורי. גם מרץ וגם העבודה סיימו את תפקידם ההיסטורי. מפלגת העבודה סיימה את תפקידה. כן. עוד לא התחלנו אפילו. בקיצור, הערב ב-28, מהצד השני, תבואו. אבל בינתיים, שלומות לצד הראשון, להתראות. כן, אנחנו נצא להפסקה האחרונה שלנו לערב, ומיד אחרי האבא של בת ה-10 שהותקפה מינית בביתם, יגיב כאן על עונש המאסר שנגזר על התוקף 5 שנים בלבד. וגם איך ברגע האחרון המלך צ'ארלס השלישי מתחמק מביצה שהושלכה לכיוונו, ננסה להבין מה בדיוק רצה אותו תוקף שנעצר. מי שרק? חג מונדיאל שמח, חג מונדיאל שמח.
המונדיאל, גביע העולם בכדורגל, ועוד 11 ימים. וכאן 11. יצרו את הזירה לסכסוך מהממושכים ביותר בעולם. המנדט, החלק האחרון, מחר ב-9:45, תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. התוכנית בחסות. חלית, נפצעת, המומחים שלנו רואים אותך. המשפחה מתרחבת גם לאחוזת פריימן ראשון לציון, במסלול פיקדון או שכירות. אחוזת פריימן, מקבוצת חממי. זה ירוק. סופר קריל אקו ללא VOC, לאוויר נקי יותר בבית. טמבור. 3, 2, 1, נגמרו השיניים? הגיע הזמן לדוקטור בלן. אניס מטבחים, בקרוב אצלכם. דיבני סנטר, המרכז לעיצוב כל הבית. יש ביטוח רכב, ויש ביטוח רכב של ליברה. ליברה, ככה משנים סדרי ביטוח. בני 65 ומעלה ואוכלוסיות בסיכון, שימו לב. החורף הזה צפויה תחלואה מעורבת של שפעת וקורונה. גשו לקופת החולים שלכם לקבל חיסון נגד קורונה המותאם לווריאנט האומיקרון, וחיסון נגד השפעת העונתית. בכמה מהמרפאות אפשר לקבל את שני החיסונים בביקור אחד. לא מחכים לגל. מתחסנים ושומרים על הבריאות. בית המשפט בבאר שבע גזר היום 5 שנות מאסר על בן 19 שפרץ לבית של משפחה בדרום ותקף מינית ילדה בת 10 שהייתה במיטתה. הוא הורשע במסגרת הסדר טיעון וישלם גם קנס כספי. עכשיו מצטרף אלינו אבא של אותה ילדה שנפגעה. א', ערב טוב לך. שלום, ערב טוב. אתה שומע 5 שנים וזה בוקס בבטן? כן, בראש, בבטן, כן. מה חשבת על עצמך? לכל הילדים שלנו. האמת שלא ציפיתי מהם לשום דבר, כי אני מכיר את מערכת המשפט, לצערי הרב, מהתקשורת, לא מעצמי, אבל הביזיונות האלה, זה לא חדש. הם מחפשים להקל לבני המיעוטים, ועבירות קשות, הם מוצאים כל סיבה להקל, ולא מתחשבים בכלל בהרתעה ובקורבנות. אין חדש מבחינתי תחת השמש. מאיפה אתה מבין את זה, גם מהניסיון של המשפט שלך? בעצם הפסיקה היא מוכיחה את עצמה, וגם כל הדרך שעברנו בדרך, זה פשוט לא יאומן כמה זה מבזה. אם אני אשווה את זה לתהליך שקרה, אני לא זוכר, קראו לו שחר רימון, אם אני לא טועה, פדופיל שעשה עבירה מקבילה, בדיוק באותו זמן, בחיפה, ממש אחד לאחד אותו סיפור, נכנס לבית, ילדה בת 10, אבל הוא היה יהודי, אז הוא את המשפט שלו גמרו תוך כמה חודשים, וקיבל 20 שנה בכלא, קיבל 17 שזה המקסימום בחוק, ועוד כשהוא ערער קיבל עוד 3 שנים. ושילם כנס מרצונו, והודה והכל. כאן מדובר במקרה מקביל אחד לאחד, רק מבין מיעוטים. חצי מהגזר דין שהיא מקריאה זה הסיבות להקל עליו, וכמה הוא משתקם, והוא מתנצל, והוא לא באמת ככה, וכולי וכולי. הוא יושב עם חייך, עם חיוך מאוזן לאוזן מאחוריי. כן, לא הבת הזאת, בת אחרת, כן. והבת שהותקפה, אתה זה שסיפרת לה? הבת הזאת לא מעורבת, לא. היא לא מעורבת כרגע, היא עוד לא יודעת. אתה חושש מהרגע שבו תספר לה מה קרה? אני אעביר לה את זה בצורה כזאת או אחרת, כן. איך אתם עכשיו דואגים לשקם אותה? מטפלים למסגרת המשפחתית בצורה חמה מאוד ואוהבת, היא משתקמת, ברוך השם, אבל זה מעבר לאישו כרגע, מבחינתי. זה לא האישו. ואתה מצליח להשתקם? אני שומעת אותך... זה האישו המשפחתי נסער. שלי, אבל... כן, נסער, בטח שנסער. המדינה הזאת הפקירה את הילדים שלה. מילא אותי כמבוגר, את הילדים, הילדים בני 10, התמימים, אלה שמה להם ולדברים כאלה. אותם היא מפקירה, לא מלא אותנו המבוגרים.
שזה חמור לא פחות, אבל זה מתחיל בזה וזה נגמר בזה. אבל אתה כאבא, שהדבר הזה קרה אצלך בבית, למשפחה שלך, אתה מרגיש שאתה אפילו קרוב להחזיר לעצמך את תחושת הביטחון? ממש לא. אני לא חי בביטחון בכלל, אני חי בדריכות כל הזמן. כי מה יכול לקרות? מה יכול לקרות? בדיוק מה שקרה, למה שזה לא יקרה עוד פעם עם אנשים כאלה? זאת אומרת, גם זה שהוא עכשיו קיבל 5 שנים, ואתה יודע שלפחות לשנים הקרובות הוא נמצא מאחורי סורג ובריח, זה לא מרגיע אותך אפילו לרגע. זה כלום, זה ילד בן 19, מה זה 5 שנים, הוא בן 20, הוא ב-62, הוא בחוץ כבר. הוא מסתובב בשכונה שלי, הוא גר לידי. ובשביל הבת שלך ובשבילך לא יהיה קל באותה מידה להמשיך הלאה. ברור, מה זאת אומרת? זה לא רק הוא, זה כל החמולה שלו, זה כל ה... זה מכה, פשוט מכה. מינה לא מטפלת בזה בגרוש, כן. תודה רבה לך שהיית איתנו ועל הדברים האלה. תודה, להתראות. אחרי תקופת הקפאה בימים האחרונים מתחדש פינוי מהדיור הציבורי, זה קורה בחורף כשהדיירים המפונים מוצאים עצמם ברחוב, בגשם. שלום נופר משה פרדו. שלום, מאיה. את עוקבת, מדברת עם הדיירים האלה ומביאה את הסיפור שלהם כאן בימים האחרונים. כן, אז באמת חשוב להגיד, קודם כל מדובר בראש ובראשונה באימהות חד-הוריות, אלה רוב המקרים שאני שומעת עליהם, ובאמת אנחנו רואים בימים האחרונים, בשבוע האחרון, הרבה מאוד פניות לפעילים, לאנשים שמתעסקים בתחום הדיור הציבורי, עם צווי פינוי, אנשים שפשוט מגיעים ומפנים אותם. אתמול בכתבה הראינו את סיפורה של יהודית אוחיון, היא פלשה לדירה דיור ציבורי, אחרי שהמתינה במשך 15 שנה לדירה, היא מקום הראשון בנתניה, היא לא קיבלה דירה, ובסוף החליטה לעשות מעשה. בוא נראה קטע קצר מהכתבה. הנה, זה החלון של המטבח. עקרו את הכיורים, עקרו את הבסקה, עקרו את הברזים, עקרו את הכיור של המטבח, עקרו את הכיורים של השירותים, שאני לא אוכל להיות שם, את לא מאמינה, הבית של המון כסף, עקרו מהרצפה וסגרו בבטון, שאני לא אשים אסלה חדשה. הסיפור שהם התחילו את הפינויים דווקא עכשיו, זה בדיוק בגלל שהם מנצלים הזדמנות. בעצם החגים עברו, הבחירות עברו, יש איזשהו וקום. ובתוך הוואקום הזה מנסים לגרש משפחות לרחוב. נופר, את הלילה הזה יהודית העבירה ברחוב, בגשם, מה היא עושה היום? אז באמת את הלילה האחרון, את הלילות האחרונים היא מבלה בחוץ, באוהל. היא נמצאת בנתניה, בדירת דיור ציבורי. רק נסביר, מה שיהודית עשתה הוא לא חוקי. היא פלשה לדירת דיור ציבורי שהיא ראתה שהיא לא מאוכלסת. יש שיקראו לזה מעשה אקטיביסטי, היא חיכתה במשך 15 שנה לדירה בדיור הציבורי, ובסופו של דבר החליטה באמת לעשות מעשה נואש. נגיד שהיא גרה בדירה שבעל הבית שלה הקפיץ את שכר הדירה מ-5,000 שקלים ל-7,500 שקלים, מקבלת סיוע של 3,100 שקלים, ובאמת בסוף עשתה איזשהו מעשה נואש, היא צריכה לדאוג גם לעצמה עם נחות וגם לבנה שהיא עם נחות, אבל באמת היום שוחחתי עם יהודית, גם את הלילה האחרון היא בילתה בחוץ, והיום היא החליטה להשיב מלחמה למשרד השיכון, וממש בשעה האחרונה היא החליטה לפרוץ שוב לאותה דירה בנתניה. אנחנו יכולות לראות כאן את התמונות. היא פרצה את המלט והבטון, הם אטמו את משרד השיכון, אטם את החלונות ואת דלת הכניסה. היא החליטה להביא אנשי מקצוע ולפרוץ שוב לדירה, והיא אומרת שמבחינתה מדובר כאן במלחמה, היא נלחמת על הבית שלה, על הזכות שלה, ומבחינתה היא מתכוונת להישאר. ואת תמשיכי לעקוב, נופר, תודה רבה. תודה, מאיה. במשרד הבריאות בודקים חשדות לטפיל במי הכינרת. עד עכשיו נבדקו משהו כמו 30 מטופלים שיש להם תסמינים קלים יחסית. רובי אמרשלג, אתה מצטרף אלינו עם עוד פרטים. מיקרוספורידיום, תתחילו לשנן את השם הזה, זה הטפיל שמסתתר כאן במים של הכינרת. לפי משרד הבריאות, הטפיל הזה התגלה בגופם של 29 אנשים שרחצו בשבועות האחרונים בכינרת, וזה התפתח לדלקות בעיניים. הטפיל הזה גורם לדלקת ולצלקות בקרנית, עלול אף לגרום לאובדן ראייה אם האדם לא מטופל. אותם חולים הגיעו לבתי חולים ברחבי הארץ, הם טופלו.
ושוחררו לאחר מכן. אנחנו היום שואלים אנשים שככה קצת עוסקים גם בכנרת וגם בבריאות הצפון, בבריאות הציבור בצפון, האם הם שמעו על אותם מקרים, אז הם אומרים לא, למדנו על זה אך ורק מאותה הודעה של משרד הבריאות שיצאה אתמול בשעה 8:00 בערב, אז כך שגם באיגוד ערים כנרת שעוסק בשלומם של המתרחצים פה, לא ממש יודעים על מה כל המהומה, אבל הצלחנו היום לדבר עם מישהי שחשה איזשהו גרד בעיניים. מכל מקום במשרד הבריאות ממליצים לכל מי שנכנס עכשיו למים, לא שיש הרבה כאלה, כן, עם מזג האוויר הזה, אז מי שבכל זאת מחליט להיכנס למים, לעטות על פניו משקפת להגן על העיניים, ואם מישהו מרגיש תחושות לא נעימות, כאבים, צריבות, או תחושה כאילו גוף זר נמצא בתוך העין, לפנות מיד לרופא עיניים. אין חשש מבחינת מי השתייה בכנרת, אין שום סכנה לפי משרד הבריאות. צריך לציין שההודעה הזאת יוצאת אתמול בשעות הערב המאוחרות, ולא ברור למה העיתוי הזה. זאת אומרת, אין איזושהי התפרצות שקרתה אתמול, או משהו שקרה ממש בימים האחרונים. מדובר במקרים שהגיעו לבתי חולים במשך כל השבועות האחרונים. כמובן, עכשיו זו לא עונת רחצה, כך שאין כאן אנשים, לכן אין סיבה לפאניקה, וגם מי שנכנס למים, לא כל אחד ידבק באותו טפיל, ואם כן, בכל מקרה מוטב לעטות משקפת על הפנים. זאת תמונת המצב כרגע, אין היסטריה, כן כדאי להיזהר, אבל אני חושב שזה נכון תמיד. רובי אמרשלג, תודה רבה לך. כדי לנסות להבין עוד קצת על אותו טפיל, מצטרף אלינו פרופסור דוד צדוק, מנהל המחלקה לרפואת עיניים בשערי צדק. ערב טוב. ערב טוב. מה זה הטפיל הזה? יודעים כבר לזהות אותו בדיוק? הטפיל הזה זה סוג של פטריה. מה שמיוחד בפטריה הזו, שזו פטריה שחיה בתוך תא, בניגוד לפטריות הרגילות שיכולות לחיות מחוץ לגוף בעל החיים. הפטריה הזו חיה בדרך כלל בבני אדם ובבעלי חיים נוספים. היא נמצאת בכמות רבה, הרבה חולים עם הפטריה הזו, בדרום מזרח אסיה, הודו, תאילנד, אזורים מסוימים בארצות הברית. ואיזה נזק היא גורמת? הפטריה גורמת לפגיעה בקרנית. וכאשר יש פגיעה בקרנית או זיהום בקרנית, אז יש עין אדומה, כואבת, ירידה בראייה, אי נוחות, דמעת. כל הדברים האלה אפשר לטפל בהם ולרפא אותם. אבל יש סכנה גם לאבד את הראייה, לעיוורון ממש? זה יהיה נדיר מאוד, מאחר ויש למעשה שני צורות זיהום לפטריה הזו בקרנית. הצורה הנפוצה היא צורה שפגיעה בשכבה העליונה של התאים. השכבה העליונה הזו של התאים, כאשר היא נפגעת, היא מתחדשת מעצמה ואין בעיה עם זה. כאשר הפטריה לא מזוהה בזמן וחודרת לשכבות העמוקות יותר של הקרנית, אז ההחלמה ארוכה יותר וגם נותרת צלקת שעלולה להשפיע על חדות ואיכות ראייה. עכשיו יש כנראה לא מעט אנשים שהיו בכנרת, אולי קצת פחות כי התקרר, אבל הם חושבים לעצמם, אוי, רגע, איך אני יודע שלא נדבקתי? מה אתה אומר להם? כל מי שסובל מעין אדומה, כואבת, טשטוש ראייה אחרי שהוא שעה במקורות מים, ולאו דווקא בכנרת, כל אגם, מן הראוי שיגש לבדיקת עיניים, בעיקר אלה שנכנסים למקורות מים עם עדשות מגע, דבר שהוא אסור בתכלית. אז אם נכנסים עם עדשות מגע, בוודאי, ועין אדומה, בוודאי צריך לגשת לבדיקת עיניים. הפטריה הזאת יכולה לעבור מאדם לאדם דרך איזשהו מגע? לא, הפטריה הזו באופן עקרוני עוברת דרך מקורות מים. זאת אומרת, אם אני יש לי נגיד קרוב משפחה שהיה ליד מים, והוא חושב שיש לו את הפטריה, אני גם צריכה לדאוג שאולי נדבקתי ממנו או שלא? לא, זה לא עובר, זה לא מדבק במגע. אתה טיפלת בפטריה הספציפית הזאת בעבר? למעשה, לדעתי, אלה היו המקרים הראשונים בישראל של המיקרוספורידיום. בארץ לא דווח בעבר על הפטריה הזו. אבל יודעים איך לטפל בזה?
כן, הפטריה, אני כבר אמרתי קודם גם שהיא אנדמית במקומות שונים בעולם, אז אנחנו יודעים מהניסיון של האחרים שאפשר לטפל בזה בטיפול אנטיביוטי, בקונולונים ובסטרואידים על מנת למנוע את החירויות. ויש מקומות שמטפלים בזה בטיפול אנטי-פטרייתי, שהוא טיפול שהוא קצת יותר מורכב וקצת יותר מציק למטופל, מאחר והוא יותר רעיל לפני שטח העין. אבל יש טיפולים טובים, אין בעיה. פרופסור דוד צדוק, מומחה למחלות ולניתוחי קרנית, מבית החולים שערי צדק, תודה רבה לך. תודה. עכשיו אנחנו לבחירות האמצע. בארצות הברית עדיין אף צד לא מכריז על ניצחון, ובסנאט הקרב בין הרפובליקנים והדמוקרטים צמוד עדיין מאוד מאוד. אנחנו איתכם, נתן גוטמן ובן יניב עם העדכונים. קודם כל, אליך נתן עם תמונת המצב הכי עדכנית שיש הבוקר אצלכם. תראי, הקולות עדיין נספרים במקומות הצמודים, הזהרנו שזה מה שהולך לקרות, אבל אפשר לתת כותרת כבר ליום הבחירות הזה, בלי שום קשר לאיך הספירות האלה תיגמרנה, והכותרת היא שבסופו של דבר הגל האדום שכולם ציפו לו, אותו גל של ניצחונות רפובליקנים שישטוף את הקונגרס, הדבר הזה לא קורה. במקום זה אנחנו מדברים על הישגים צנועים לרפובליקנים ובלימה לא רעה לדמוקרטים. בסנאט, שם הקרבות עדיין מאוד צמודים, כרגע יש שוויון. הדמוקרטים רשמו לעצמם הישג גדול כאשר הם הצליחו להפוך מושב בפנסילבניה. זה יאפשר להם להפסיד אולי את אחד מארבעת המושבים שעדיין נמצאים בספירה, ככל הנראה את זה של נבדה, ועדיין להישאר בתמונה, כך שמצבם בסנאט מאוד טוב. בבית הנבחרים מצבם פחות טוב, הרפובליקנים צפויים לזכות שם ברוב, אבל רוב קטן, לא הרוב הזה של הפלוס 20 שהם ציפו לו, אולי חד ספרתי יותר נמוך מזה. זה לא ישנה הרבה מבחינת השורה התחתונה, והיא שליטה מוחלטת, אבל זה כן ישנה מבחינת התחושה הטובה של הדמוקרטים, והתחושה הקצת יותר רעה של הרפובליקנים, והתחושה הרעה הזאת של הרפובליקנים הולכת ישירות למר-א-לאגו, שם צופה הנשיא לשעבר דונלד טראמפ בתוצאות הבחירות האלה. הוא קיווה שהם יהיו מעין משאל עם על חזרתו, מעין עידוד לכך או עדות לכך שהמועמדים שהוא בחר בהם ושהוא קידם אותם הם אלה שיכולים לנצח. לא כולם ניצחו, רבים הפסידו, אבל דונלד טראמפ עוד לפני הבחירות דאג לחסן את עצמו מכל מקרה כזה. הנה מה שהיה לו לומר. Tonight, win or lose, the results for Republicans, how much of that will be because of Donald Trump? Well, I think if they win, I should get all the credit, and if they lose, I should not be blamed at all. Usually what would happen is when they do well, I won't be given any credit, and if they do badly, they will blame everything on me. So I'm prepared for anything, but we'll defend ourselves. חד משמעי. ואולי כדאי להוסיף עוד דבר אחד, מאיה. דונלד טראמפ מסתכל לא רק על התוצאות של הדמוקרטים, אלא גם על הניצחון המאוד מאוד גדול של רון דה סנטיס, מושל פלורידה הרפובליקני. הוא איש שעלול לאיים על דונלד טראמפ בעתיד, והעובדה שהוא מצליח כל כך ושהמועמדים של טראמפ פחות, בהחלט לא נתפסים כהתפתחות חיובית מבחינתו של הנשיא לשעבר. נתן גוטמן שם בוושינגטון, תודה רבה לך. בן יניב כאן בירושלים, אתה אספת לנו לא רק את רון דה סנטיס, אבל כמה שמות נוספים מעניינים במרוצים האלה הלילה. מבטיח גם בסוף להגיע לרון דה סנטיס, מאוד נקודה שנתן לא הגיע אליה, אבל כן יש לנו כאן איזושהי מערכת בחירות היסטורית, עם לא מעט צעירים שמשתתפים לראשונה במערכת הבחירות הזאת, וכנראה הנציג הבולט ביותר שלהם, בין 25 מלבד, מה היה אפשר להיבחר רק מגיל 25 לקונגרס, וזה הבחור שאנחנו רואים כעת על המסך, מקסוול אלחנדרו פורסט. הוא מגיע מפלורידה, פעיל נגד הזכות להחזקה בנשק. זה המסר שהיה לו להגיד לכל מי שאומרים שהוא צעיר מדי להיות בתפקיד. My message is this, you know, number one, don't count young people out, all right? The Constitution says you got to be at least 25 years old to serve in Congress. As a 25-year-old, I say, I'm not too young, I'm just on time. עכשיו, מאיה, תשאלי איך הוא מימן לעצמו את הקמפיין, לפחות בתחילת הדרך. צעירים בוערים דירה של אבא. כמעט קרוב לזה. נהג באובר, זה מה שהוא עשה, זה מה שהוא עשה. מעבר לפעילות ולאקטיביזם שלו נגד החזקה בנשק, כתוצאה מכל אירועי הירי שקרו בפלורידה, הוא ממש עד לפני כמה חודשים המשיך לעבוד לתוך הלילה כנהג באובר, בהחלט
בן אדם שהוא סוג של דוגמה ומודל, הוא עכשיו נכנס לקונגרס מטעם המפלגה הדמוקרטית. והוא לא היחיד. והוא לא היחיד שישמש דוגמה, כי אנחנו עכשיו נעבור למסצ'וסטס, קצת צפונה משם, ואל כמובן מאורה היילי, בת 51, והיא האישה הלסבית המוצהרת הראשונה לכהן בתפקיד מושלת של מדינה בארצות הברית, והיה לה מסר שגם כן הולך להרבה קהלים שצפו בה אתמול בלילה, מסר שאומר, כל אחד יכול להיות מה שהוא רוצה, אם אני הגעתי, גם אתם יכולים. To every little girl and every young LGBTQ person out there. I hope tonight shows you that you can be whatever, whoever you want to be. מפתיע שזה קורה רק עכשיו. נכון, בהחלט. אנחנו רואים כבר שיש את שר התחבורה בממשל ביידן, שהוא הומו מוצר. היו כבר הומוסקסואלים אחרים שהגיעו לתפקיד הזה, אפילו טרנסג'נדרים, אבל לסבית עוד לא הייתה, וזו דרך אגב גם האישה הראשונה לכהן בתפקיד בתור מושלת במסצ'וסטס, אז בהחלט גם היסטוריה בעוד הרבה מאוד רבדים. תכף נעבור למפלגה הרפובליקנית, נעבור דרך מישהי שבישראל קצת פחות אוהבים, רשידה טליב, אותה חברת קונגרס פרו-פלסטינית ממישיגן, היא נבחרה שוב, אבל בגלל מה שנראה כמו ניצחון רפובליקני, גם אם דחוק בבית הנבחרים, היכולת שלה להשפיע על חקיקה כנגד ישראל בשנים הבאות הולכת להצטמצם, זה מה שקורה במפלגה הדמוקרטית, ונעבור לאיפה שנתן סיים, לרון דה סנטיס. מושל פלורידה שנבחר לכהונה נוספת אתמול עם 60% מאיה, והוא לאורך כל החודשים האחרונים התנתק מטראמפ, התרחק ממנו, הביא קולות אחרים שהמפלגה הרפובליקנית כבר היום לא מצליחה להביא, בעיקר של לטינוס, של היספנים, של שחורים אפילו, תוצאות שלא נראו כמותם, והיום הכותרת בניו יורק פוסט, עיתון מאוד שמרני, מאוד רפובליקני, מצביע על דה סנטיס כ-The Future. זה המנהיג הבא של המפלגה הרפובליקנית. אנחנו נחכה לראות מה התגובה של טראמפ תהיה לזה. הוא בן אדם שקצת לא אוהב לראות איך אנשים נכנסים לו לפריים, ודה סנטיס בהחלט עושה את זה. אבל בגוד דה סנטיס, שהתרחק מטראמפ, היו את אלה שהתקרבו אליו. אלו שקיבלו הרבה מאוד אנשים, אפילו שמוגדרים כטראמפיסטים יותר מאשר רפובליקנים. בדיוק, טראמפיסטים, כאלה שהשתתפו בפריצה לקפיטול, שתומכים בהחשת תוצאות הבחירות של 2020, ורבים מהם הפסידו, צריך לומר. כנראה בגלל שהם קיבלו את התמיכה מטראמפ, והם גם מחישים עד עכשיו את התוצאות, ואומרים, אם אני לא ניצחתי, כנראה שיש משהו משובש בדרך ההצבעה. ככה נשמעו מועמדים מניו יורק ומפנסילבניה. We still have a lot of work to do. The first step is watching all these votes come in over the course of these next couple of hours, especially all over Long Island. These are election day votes that paint in New York red, and enjoy the open bar. When all the ballots are counted, we believe we will win this race. ואם הבחירות האלה אמורות להוות איזשהו סמל ל-2024, אולי צריך לקחת גם את התגובות האלה בחשבון. בני יניב, תודה. תודה, מאיה. ועכשיו אנחנו אל הכתבים שלנו שנמצאים בשטח. כל הזמן אנו מביאים את הסיפורים שאסור לכם לפספס היום. נתחיל איתך, איציק זוארץ, קודם כל עם 3 צעירים שמותקפים מול המצלמות. כן, ואם חשבנו שפינת הסרטונים האלה של הפשיעה במגזר הבדואי תהיה בכל יום ראשון, אז הנה זה הפך להיות פינה יומית, זה אומר לך משהו על המצב כאן אם הוא משתפר או לא. הנה התיעוד הראשון שאנחנו מביאים, החבורה של צעירים מרעת נוסעים במכונית שלהם, כאשר כל האירוע הזה משודר לייב בטיקטוק, והנה פתאום החמולה היריבה שמזהה אותם באמצעות, הם צפו בשידור החי הזה, פשוט מגיעים לרכב שלהם, פורצים פנימה, מכים אותם באלימות קשה. לפי מה שאנחנו מבינים, הם חדרו לשטח שלהם, לשטח של אותה חמולה, זוהו כאמור בלייב, והותקפו כך באלימות. ומהמשטרה מוסרים לנו בדקות האחרונות ששניים מהחשודים בתקיפה בתוך האירוע הזה נעצרו. הכל קורה פשוט בשידור חי מול המצלמה. וזה יציק לא התיעוד היחיד שאנחנו מביאים היום. נכון, יש לנו עוד 2 תיעודים, בואו נמשיך לתיעוד הבא שלנו, שמגיע מאחד מכבישי הנגב. תראי את העניין הזה, תכף אנחנו נראה את הסרטון הזה שוב. כנראה, תושבים בדואים שיושבים בתוך הרכב הזה,
מבחינים כשהמשטרה מזהה אותם כחשודים, פשוט מבצעים פניית פרסה באותו נתיב, ואת רואה שניידת המשטרה שם יש שם איזו התלבטות של צוות השוטרים, האם לבצע פניית פרסה ופשוט לנסוע כנגד כיוון התנועה גם. אנחנו לא יודעים בדיוק מתי צולם הסרטון הזה, אבל המשטרה מספרת לנו גם, שוב, בדקות האחרונות שהם הצליחו לאתר את הזמן והמקום, והם פועלים לעצור חשודים באירוע החמור הזה. ואולי הסרטון האחרון שלנו, מאיה, ממחיש היטב מה מרגישים אותם פושעים מהמגזר הבדואי כלפי המשטרה. תושב תל שבע, הסרטון הזה כנראה צולם אתמול, לפחות אתמול הוא עלה לרשת, מנופף באקדחו כשניידת משטרה חולפת במקום. כן. אני מניח שהוא לא כל כך פחד מהתוצאות אם הוא העלה את הסרטון הזה לרשת. אגב, אנחנו טשטשנו את הפנים שלו, כך שאין שום פחד, העונש שהוא יקבל, אם בכלל, כנראה יהיה קל מאוד. איציק זוארץ, תודה רבה. אנחנו אליך, איתי שיקמן, דיברנו על האפשרות של קיצוצים נרחבים בפייסבוק, עכשיו זה קורה. נכון מאוד, מאיה. מרק צוקרברג, המנכ״ל והמייסד של פייסבוק, מוציא היום מכתב ל87,000 העובדים במטה, מכתב ארוך שבו הוא מפרט את התהליכים שהחברה עוברת, ובשורה התחתונה פיטורים של כ-13% מהעובדים בחברה, שזה יותר מ-11,000 איש בכל העולם. ומאיה, את בטח תשאלי, מה עם הזווית הישראלית? דיברנו על זה, מטה מעסיקה בישראל יותר מ-1,000 בני אדם בשני מרכזי פיתוח שיושבים בתל אביב. אז אני יכול לספר לך שכרגע אין לנו דיווחים על פיטורים המוניים, אבל כן אנחנו יודעים על עובדים שהתחילו לקבל זימונים לשימוע לפני פיטורים, כמובן שצריכים ללכת לפי החוק המקומי, ולכן מטה מחויבת פה, בשונה ממדינות אחרות, לעשות את התהליך בתהליך של שימוע לפי חוק. בכל מקרה, יש עובדים שהתחילו לקבל, אנחנו עדיין לא יודעים לומר כמה הערכות הן שעשרות עובדים יפוטרו בישראל. תמונות המצב העגומה של מטה, כשמרק צוקרברג מפטר כאמור יותר מ-11,000 מעובדי החברה, מאיה. תודה רבה לך, איתי. ואנחנו אליך בברלין, דוב גילהר, עם התבטאות או פוש יצא לטלפונים מאוד מאוד שנוי במחלוקת של חברת KFC. כן, מאיה, ליל הבדולח הנוכחי מספק כותרות לא רק בתל אביב, עם אותו כינוס שמערבב בין הנקבה לבין השואה, אלא פה, ממש בצהריים, קנטקי פרייד צ'יקן המקומית שולחת התראה פוש ללקוחותיה, בזו הלשון, יום הזיכרון לליל הבדולח, פרגן לעצמך עוף פריך בתוספת גבינה. עכשיו, עוף פריך בתוספת גבינה, אפשר להתווכח לעניין הזה, אולי כן, אולי לא, אבל מה הקשר לאירועי ליל הבדולח? כנראה שנעשתה שם איזו טעות טכנית פטלית ומוזרה ביותר. הפוש הזה מתקבל בתמיהה רבה בקרב הלקוחות, ואחרי כמה דקות הם מודיעים את ההודעה הבאה, גם כן בהתראה למכשירים הסלולריים. סליחה, קרתה לנו טעות במערכת שלנו, שלחנו הודעה שגויה ולא ראויה, מצטערים על זה מקרב לב, נבחן את התהליכים הפנימיים שלנו כדי שדבר כזה לא יקרה, מבקשים את סליחתכם על התקלה. באמת שווה לבדוק מה קרה שם במערכת הממוחשבת של קנטקי פרייד צ'יקן. כן, ובינתיים בבריטניה, דובי, תקרית אחרת שכנראה כן הייתה מכוונת, מתקפה של ביצים על המלך צ'רלס השלישי והמלכה קמילה. גם מתחום האוכל, אם המלך צ'רלס חשב שהוא יקבל את ההוד ההדר והיקר שקיבלה אמו אליזבת השנייה, אז לא לגמרי, אולי כמעט, אבל לא באופן טוטלי. הוא מבקר היום בעיר יורק. ונכנס דרך איזה שער שדרכו המלכים האנגלים היו נוהגים להיכנס דרכו, וזוכה לצ'וט, אבל גם לארבע ביצים. אנחנו רואים את התמונות, זו ביצה אחת שנתפסה בין המצלמה למלך שלום, אלוהים נצר אותו, הביצים לא פגעו בו, אבל זה היה די מביך, הקהל אומנם קצת עודד אותו ו... גינה את הזורק הביצים, שבעצם רצה למחות על כך שבריטניה לטענתו בעצם בנויה על יסודות של עבדות, על הרבה מאוד עבדים שהובאו לממלכה הבריטית. אמנם העבדות נאסרה על פי החוק לפני 200 פלוס שנים בבריטניה, אבל זה כנראה מציק לכמה אנשים. המלך צ'ארלס השלישי יצטרך אולי להיזהר יותר בהופעות הפומביות שלו. בטוח שזה לא היה קורה לאמו,
חד משמעית, היא לא הייתה נתקלת בקבלת פנים מהסוג הזה, מאיה. דובי, תודה רבה. יהיו כאלה שיברכו, יהיו גם כאלה שיספידו, אבל השנה תחרות מלכת היופי כבר לא תתקיים. ישראל הודיעה שהיא לא תשלח נציגה למיס יוניברס, והנהלת התחרות לא בדיוק הסבירה. בשמחה. למה? נגיד עכשיו שלום לרבית אסף, מלכת היופי של שנת 92. ערב טוב. ערב טוב, היי. תסכימי איתי שהגיע הזמן? וואו, אני חייבת לומר שזה קצת סבט לי, כי גם אני הופתעתי, קראתי את זה כמו כולכם, ואמרתי, וואו, הלם. אבל אני גם חייבת להודות שזה לא הפתיע אותי. בכל זאת, שדעת, מוסד, 72 שנים, אני יכולה רק לזקוף לזכות התחרות הזו את מה שעשיתי כל חיי, את העסק שהקמתי, את הקריירה שאני חובה כבר כל כך הרבה שנים. כן, בזכות אותו ערב, אז לי זה טיפה צוות. בצד שני, את יכולה להבין, אני מניחה, למה עושים את זה? אני, קודם כל אני מבינה, כנראה שבאמת אין לזה, את יודעת, כבר רלוונטיות כמו שהיה בעבר. צריך לזכור שקודם כל אנחנו חיים בעולם אחר, ואם פעם באמת תחרות מלכות היופי הייתה בערך אולי הפלטפורמה היחידה לתת איזושהי הזדמנות להיחשף, להתפרסם, לעבוד כדוגמנית בעיקר, אז באמת בשנים האחרונות לא באמת צריך את הפלטפורמה הזו. אני גם חושבת שבאמת מאז שהתחרות ככה איבדה את התהילה הטלוויזיונית שלה, את הבמה הכל כך מלכותית שהייתה בזמנו, והפכה להיות בדיגיטל, באמצעים שהם גם לא חשופים בהכרח לכל מי שבעבר קצת יותר אולי התעניין, וגם ערב הזכייה, שכבר, גם אם זה היה בדיגיטל, אבל לפחות ערב הזכייה כן זכה לאיזושהי פלטפורמה יותר מפוארת ויותר מכובדת, גם זה כבר עבר למשרדים של האישה. אבל תקשיבי, אני חשבתי שאני אשמע ממך אולי דבר אחד שאני לא שומעת, וזה שבסוף התחרות הזאת גם קיבעה איזשהו סטנדרט יופי, שלא כולנו עומדות בו, וזה יצר גם לא מעט נזק לצד היתרונות הרבים. התחרות הזו לאורך השנים קיבעה איזשהו סטנדרט, כי בסוף בואי, גם לא צריך להתייפייף. אנחנו לא הולכים עכשיו לעשות את המבחנים של לשכת עורכי הדין או מה שזה לא יהיה, כי זה שם בוחנים משהו אחד, כמו שבוחנים בכל תחרות או בכל סיטואציה שבה את נתקלת את מה שאת הולכת לשמוע להיבחן. זו תחרות יופי, ולכן... כן, אבל יש גם הגדרות שונות ליופי. בגדול מה ש... אז אוקיי, ולכן אני רוצה לומר שבזמנו כשאני השתתפתי בתחרות, אז המודל היה מאוד מסוים, גובה מסוים ומשקל מסוים, ובאמת איזשהו מודל שהגדירו אותו אז. חד משמעית בשנים האחרונות זה לגמרי לא שם, אני מלווה את התחרות הזו בחמש-שש שנים האחרונות, אני חלק מצוות השופטים, אני יכולה להגיד לך, יש לנו דעות מגוונות ורבות, ואנחנו בכל התחרויות בשנים האחרונות, יש מידות שונות, צבעים שונים, כן. וכמו בכל תחרות, הרוב קובע, מה לעשות? ונראה, אולי עוד תחזור מתישהו, רבית אסף זוכת מלכת היופי 92, תודה רבה לך. תודה לכם. זה היה לפני 40 שנה כשדייוויד ברוזה הפך מחבר בכבש ה-16 לסופרסטאר שממלא עולמות עם גיטרה ואלבום של שירים שתורגמו מספרדית. היום הוא חוגג 4 עשורים לאישה שאיתי. מצטרף אלינו. ערב טוב, דייוויד. שלום, מאיה, ערב טוב. איזה כיף. 9 בנובמבר, לא סתם היום מסיבת העיתונאים נקבעה. ב-9 בכל נובמבר, קבענו. תגיד, 40 שנה, עכשיו אתה מוציא גרסה בספרדית? איך זה לא קרה קודם? כן. סליחה. לבריאות. כן, 40 שנה לאישה שאיתי. האמת, לא עלה לי בכלל בראש לשיר את זה אף פעם בספרדית. פתאום בשנה האחרונה התחלתי לחשוב, רגע, למה אני לא עושה גרסה כזאת בספרדית שהקהל יכיר את המקור? ובסופו של דבר זהו, עשיתי את זה לפני שבוע. ובעוד כמה חודשים נוציא את זה, לא יודע אם זה עוד חודשיים, אולי פברואר. נמצא את הזמן הנכון להוציא את זה. זה ממש לא טרי, אני גומר עכשיו ל... אני מסיים עכשיו לערוך את זה ולהכין את זה. תשמע, האלבום הזה, זה מה שהפך אותך לכוכב, שממלא עולמות שהיו שמורים במקור רק לרוקרים ולכוכבי פופ, נכון? מה זה היו? עדיין שמורים. אבל האמת... את יודעת, אני לא יודע להבדיל בין הדברים, כי זה נורא מעניין. את יודעת, כשהתחלתי להופיע, כשהאלבום כך הצליח, שעברנו ממועדונים קטנים, מצוותא,
שזה 400 מקומות ישיבה להיכל התרבות, ממש אוברנייט, פתאום בין לילה, והפענו 9 פעמים בהיכל התרבות, ומצאתי פתאום שאני, בחוץ יש מפגינים, מפגינים שאהבו אותי בקלף, אהבו את הרוקר שבי, הפראי עם רוק אנד רול, ופתאום גנבו להם אותו. אז הם רוצו לדעת, היי, איך אתה מסביר את זה שאתה עוזב אותנו וכן הלאה וכן הלאה. ניסית להרגיע אותם? לא ניסיתי, ניסיתי להזמין אותם להופעה שבו הבינו, כי תכלס האנרגיה שלי, וזה גם אם אני לבד עם גיטרה או עם כל ההרכבי הטופים והכל, היא אותה אנרגיה של רוק אנד רול, משהו פראי, חסר מעצורים, יצרי מאוד, כי זה אני וזה מי שאני, וככה אני כל יום בחיי, ובטח כל יום שאני מופיע. דיברת על התקופה הזאת. בסופו של דבר הם הצטרפו. דיברת על התקופה של המעבר. אני רוצה להראות לך מה אמר דיוויד ברוזה לפני 40 שנה, בכתבה ששודרה אז בערוץ הראשון. הנה. אוי ובוי, אני קולט. פוזר, מרגש מאוד לראות ים של אנשים. הנה היא מי שהורגל בקהלים קטנים יחסית, הופך בין לילה ללהיט ששבר את מחסום תקליטי הזהב והפלטינה, ולאומן מופיע בפני עצמו. מה קורה פתאום לזמר כמוך שקם בבוקר ומגלה שלמעלה מ-100,000 תקליטים שלא נמכרו? מה זה עושה לך? אתה רואה? זה מה שזה עושה לי. מה קרה בכל זאת? אני לא יודע, אנשים השתגעו. הלם, מה שנקרא. לא יודע, אנשים השתגעו. זה משהו, אני לא יודע. אני רואה את עצמי באמת במין מבוכה כזאת של מה עושים עם האינפורמציה עכשיו? אני לא יודע מה, אני מנסה להחזיק חזק את הגיטרה ולא ליפול לשוליים. כיוון שבאמת זה היה משהו. תשמעי, זה היה משהו לא נורמלי. אני פתאום מוקף בעשרות אנשים. יש לי צוות של קרוב ל-40 איש שעובדים על המופע הזה יום, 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 יום. אנחנו עושים 10 מופעות רצוף באולמות גדולים. אנחנו רואים 11,000 כרטיסים בבריכת הסולטן, 9 פעמים בחלת תרבות. אין סוף, אין סוף. אני לא יודע איך להסביר את זה. היה שם משהו קצת פחות מחוייך, מפרט להלם הגדול שלא כל כך הראית החוצה באותה תקופה? ממש לא. היה כל כך מלא אהבה, מחוייך. תקשיבי, היה בתוך כדי מלחמת לבנון. הרגשתי שאם אני לא אף על הענן הזה, שאני יושב עליו, אז אני סתם מפול ויתרסק. ואין צורך גם לחשוב על זה. זה אלבום שהצליח של שירים שאני מאוד מאוד אהבתי ומאוד אוהב, ויונתן גפן עשה עבודה כל כך טובה בתרגום שלהם, ולואי להב עשה עבודה כל כך נפלאה בעיבוד ובכל ההפקה. איך אפשר להגיד לא לאהבה כזאת? אחרי 40 שנה אתה אף באותה מידה? אני אף. אבל אני אף כבר עם, אתה יודע, ניסיון אחר. אני מאז הקלטתי למעלה מ-40 תקליטים, אלבומים ברחבי העולם. יש לי 6 אלבומים בארצות הברית, 3 בספרד, הרביעי עכשיו יוצא בספרד. יש לי פה 10 אלבומים. אני כל הזמן בהפקות ובניסיונות חדשים, ואני כל הזמן מתקדם. לא נעצרתי לרגע. ועל זה אני מאוד שמח, וזה בעצם מה שגורם לי להמשיך להאמין גם. אני לא סתם יוצא בהרבה. אתה יודע שיש אנשים שמפחדים שאחרי שלב מסוים של תעופה כזאת, של יצירה ושל שמחה, יש גם חשש מנפילה. זה לא פגש אותך אף פעם? חשש מנפילה? אני אף פעם לא הרגשתי שאני בגובה כזה שמשהו יקרה לי אם אני איפול. אם אני איפול, אני אתפוס את עצמי ואני אמשיך לנגן. תשמעי, זה מתחיל פה. מתחיל בגיטרה ונגמר בגיטרה. גיטרה והשירה שלי. זה כמו שאני, את יודעת, אם אני זוכר פתאום אימג'ים וצחקו על זה הרבה, אבל כשאני נכנס למקלטים ושר בלי הפסקה, וכשאני מגיע לשוק הכרמל אומרים לי, מה, לא באת עם הגיטרה? אמרתי, לא, באתי לקנות קילו עגבניות, אבל אתה תמיד עם הגיטרה, נכון? אז אי אפשר ליפול במקום הזה. אני יודע מה את מתכוונת, שפתאום אתה מרגיש שלא שמים לב אליך, פתאום אתה לא הכוכב בצמרת ולא מדברים עליך בכל פינה. זה, אני לא יכול להתכחש לזה, ואני לא רוצה להגיד, כמו שאמרת, זה לא מוזר, רואים את הבמבי הזה יושב מול המצלמה לפני 40 שנה ואומר, כולם השתגעו. הם השתגעו, ואני גרמתי לשיגעון הזה, אבל אני באמת אוהב את זה. וההופעות שלי הם היו, ומאז ומתמיד הופעות שאני נותן, לא 100%, אני נותן כל מה שרק אפשר לשחות ממני, וזה עבורי. אני נהנה, ואני חושב שמה שקורה פה בחדר, זה שהקהל הופך להיות חלק מההופעה בלתי נפרד, זה בלתי אמצעי. והם נסחפים לתוך השיגעון שלי ביום-יום, אז כולם משתגעים, גם אני, וזה כיף. אז מצוין, נאחל לך שתמשיך בשיגעון לעוד 40 שנה לפחות, אם לא יותר. אז זה 40 הראשונות. אלה 40 הראשונות, וצריך לחגוג אותן. תודה רבה, דיוויד ברוזה. תודה, מאיה.
זהו, אנחנו סיימנו. נהיה כאן גם מחר באותו מקום, ב-10:55. ועכשיו, קלמן ליבסקינד, אף אחד לא יודע את זה, אבל גם אתה לא עוזב את הגיטרה שלך, היא פשוט שמתחת לשולחן.